את המבחן של השבוע נפתח בלי מילים כמעט. נאפשר לכם לבהות במסך במכונית הספורט החדשה של מרצדס, וכדי להעצים את החוויה, הוספנו לכם פס קול מקורי מבית היוצר של מי שהלחים את האקזוזים האלה. זאת לא פורד פוקוס סטיישן. אין סיבה הגיונית אמיתית לקנות מרצדס AMG GT, כמו הרבה דברים אחרים לא הגיוניים בחיים שלנו. אבל חלומות צריך להגשים, וזה חלום שהייתי מאוד שמח להגשים רגע אחרי שהייתי הופך למיליונר. זה מופע אור קולי בארבעה ממדים שנוגע בכל החושים. היא ברגע אחד תהפוך לקלאסית לכל אורך חייה. ותראו את הידיים שלי, הן רועדות מרוב אדרנלין של הנהיגה בה. או בעצם, מהפחד לדפוק מכונית שעולה 1.5 מיליון שקל. יש פשוט תענוג לשמוע את האקזוזים האלה ברקע. מבעבעים, מפוצצים, והכוח כאן היסטרי. הג'יטי הזו לא מחליפה את ה-SLS, למרות שהיא חולקת איתה כמה מרכיבים. היא נולדה כדי להתחרות ראש בראש עם אחת המכוניות הכי מעניינות לנהיגה, פורשה 911. המכונית שרק בשבילה היה שווה לרדת מהעצים ולעבור את תהליך האבולוציה. הגרמניה הזאת חמושה מהבעונות ועד לגרון כדי להתמודד עם השכנה שלה משטוטגרט. תראו את המפרט הטכני שלה. מנוע V8 עם 456 כוחות סוס שמגיעים משני מקדשים, יש לה תיבת הילוכים כפולת מצמדים סופר מהירה והנעה אחורית. אחורית! זה לא הפעם הראשונה שאנשי AMG משתגעים, אבל הפעם הם פשוט ממש, אבל ממש, מתחרפנים. מתג רעש אקזוזים, און. מנוע במצב ספורט, ספוילר זנב, מורם, בקרת אחיזה, בינתיים דולקת. איזה מכונה. הכל פה נבנה כדי לגרום לך להרגיש בסערה כל הזמן. התנוחת הישיבה שעל הרצפה, סידור המתגים, הסאונד באוזניים, הדחף שמרגישים אותו בבטן, פשוט מדהים. כמו מטוס קרב שרק מחכה שמישהו ייכנס איתו לדוג פייט. כשנוהגים בחזק, היא לא גורמת לך להרגיש שמדובר במכונית קטנה. להפך, היא גורמת לך להרגיש שהכביש קטן עליה. הכביש הציבורי פשוט לא מספיק אוחז בשבילה, צפוף מדי בשבילה. היא צריכה מסלול מרוצים וידיים שיודעות בדיוק מה הן עושות מאחורי ההגה. קשה מאוד לבחון מכונית כזאת בישראל. כמעט כל המכוניות שאנחנו מכירים מאפשרות לך להגיע איתן לקצה ועוד להשאיר המון רזרבות של ביטחון. גם כאן הרגשנו בטוחים, אבל קשה לנצל את מה שהיא יכולה. היא גמישה, חזקה, מסוגלת להיות פראית, והיא נשמעת כמו מלאכיות מקועקעות ששרות heavy metal. ככה זה בגן עדן, לא? הייתי ממש, ממש רוצה לעלות איתה על מסלול מרוצים, עם כמה שהכביש הזה טוב. אפשרות לפתוח גז, ביצע מפנייה, בלי לחשוש שיבוא פתאום איזה רוכב אופניים. הזמינו לי כרטיס לגרמניה, בבקשה.